אז שלום לכולם, אני איתי, והיום אני הולך לשחק טמפר טנטרן, אני לא יודע איך קוראים את זה, בואו נקפוץ למשחק. המסך ההתחלה ממש מגניב, אני רואה 3 אנשים כאלה שרודפים אחריו, אז אוקיי. בואו נתחיל ונשבור דברים. אוקיי, אז בעצם אני נפסלתי בשנייה הראשונה. אוקיי, אז בואו נתחיל. בעצם המטרה של המשחק זה להרוס את הבתים של אנשים שאתה כאילו שונא. אתה יודע, הורים, לא בהכרח שאתה שונא אותם, אבל הורים. בייביסיטר, סבתא שלך, אני יודע, כל מיני אנשי משפחה. יש לך קומבו ככל שאתה שובר, אני רואה, לא ראיתי את זה קודם, אבל יש טוויסט. הדברים האלה, הם מנסים להרוג אותך, ואתה יכול להרוג אותם בחזרה רק כשאתה תופס ממתקים, שלא רק עושה אותך מהר, גם נותן לך להרוג אותם כמו פאקמן. אז כן, רק שזה פאקמן פרידי עם ילד בחיתול שהוא מנסה לשבור בתים. וואו, זאת טלוויזיה יפה דרך אגב. אוקיי, אז בואו נתחיל לשחק את זה. אני רואה שהמשחק הזה לא כל כך קשה, אבל אני יכול לדמיין את זה מתגבר בקושי אחר כך. ככה. איי, זה היה פשוט דפוק. מאוד. אוקיי. רואים למעלה שיש לנו רק עוד 2 אייטמים לשבור? אז כן, אני לא מצליח למצוא אותם. איפה יש פה עוד אייטמים חוץ מ... לא, אני לא רואה פה שום אייטמים. אוקיי, בוא נרצח אותם קודם, זה נראה כאילו זה מביא לי אקסטרה פוינט. הנה, יש פה חדר סודי כזה. סוג של. אוקיי, אז כן. בואו נחתוך את זה, וביי. אוקיי, level complete. נחמד. נחמד מאוד. יאללה. אל ה-level הבא, level 5, הבית של כאילו סבתא. אוקיי, ב-level 1 לא קראתי איזה בית זה היה. טוב, נראה אחר כך. אוקיי, בואו נשבור את זה. אוקיי, הבית של סבתא. איך הוא תפס אותי דרך הקיר? איך הוא תפס אותי דרך הקיר? אוקיי, בואו נשבור את זה, ונפסלתי. אוקיי, יש לי כאילו עוד חיים אחד כזה. אוקיי, סבבה. אוקיי, זה כאילו נחשב גם כאפס חיים. אוקיי, בוא נראה אם אנחנו מצליחים לעשות את השלב הזה רק בחיים הזה. לא, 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 אל תתפוס אותי. אוקיי, ממתק, יופי. סע. שבור. גם את הדלת. אוי, לא, אסור לי להיקלע פה. לא, נו, תצא. אוקיי. צריכים לשבור את הכל, ולקחת ממתקים, ולברוח עכשיו ממנו כי הוא מגיע. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוי לא, רק שלא ייגמר לי הממתק ולא יהיה פה ממתקים בכלל. אוקיי, מצוין. אז, אוי לא, איך הוא מגיע לפה בכלל? דרך קיר? אוקיי, פוצצתי אותו, זה בסדר. אוי לא. באמת. נפסלתי. טוב, אם אתם לא יודעים משהו על המשחק הזה, הוא בעצם מתחיל מההתחלה מ-level 1. זה הבית של ההורים שלך. אוקיי, אז אני הולך לשים את זה בהילוך מהיר. וכן, אני אחזור אחרי שההילוך המהיר יסתיים. Moonlit travels, proving that time can hackle. Midnight battles, losing your mind in the saddle. Witness hands full, knew it by heart as it was told. Sleepless. אוקיי, וחזרתי. בואו נתחיל לשבור את הבית של סבתא שלי שוב פעם. דרך אגב, זה הבית של סבתא שלי. סבתא שלי. וכל הדברים פה מיטוטים ולבבות, זה לא טיפה מוזר? אוקיי. כנראה סבתא חיה על הקצה או משהו. הנה, תראו על מה נדבר. הכל טוטים. אפילו הדלת. אוקיי. אז אם שאלתם את עצמכם אם המשחק הזה עולה כסף או לא, אז כן, הוא עולה ממש טיפה. ככה איזה, אני חושב שזה היה 19 סנטס.
שבעברית כאילו עברית. בשקל ישראלי זה 19 אגורות בערך, אם לא זה 99 אגורות, כאילו דולר אחד. אם יש לכם סטים אתם תהיו בסדר, רק צריכים להטיל שם איזה, אני יודע, שקל, ופשוט יהיה לך מלא סנטס שם. כן. אז המשחק הזה עולה ממש טיפה, הוא עולה כמה סנטס, לא כל כך הרבה. אני רואה שהבית של סבתא די קל, הוא די צפוף כשחושבים על זה. סיימנו אותו כבר. אוקיי, עכשיו, השלבים חוזרים על עצמם. אוקיי. אני רוצה לדעת איך לעזאזל הוא חי לבד, כאילו, הוא שובר את הבית של ההורים שלו כי הוא חי לבד. אוקיי. זה תינוק קשוח, הוא יכול לשבור הכל כולל קירות וחי לבד. אני מבין למה הוא רוצה לשבור את זה עכשיו. אוקיי, אז השלבים בעצם הם חוזרים על עצמם אחרי כמה זמן. אני מקווה שהשלב הבא לא חוזר על עצמו, כי אני רוצה לראות קצת שלבים חדשים, כי כן, אני רוצה לראות שלבים חדשים, כי זה כיף ומגניב. אז בואו נשבור את השולחנות האלה, ואת הכיסאות, ולא נמות, בבקשה. ונשבור את זה ואת זה. וואי, אמבטיה יפה. אוי, די נשאר שם השירותים. אוי, שיט. היו עליי 2 נגד 1, זה לא פייר. אוקיי. אוקיי, קנדי, give me. לבבות. אוקיי, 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 אוקיי. ועשיתי את זה, ואתה מת. אי אפשר לשבור את זה. ברח! וואו, זה היה קרוב. טוב, צריכים לקחת ממתק ומהר לפוצץ אותם. ביי. ואתה ביי. ואתה ביי. אוקיי, עוד 3 אייטמים. אתה ושתי צמחים בפינה. לא שם. אה, וואו, אם לא שמתם לב, ממש קשה לכוון אותו. הקונטרולס הם באמת כאלה, הם כאלה חלקלקים וזה, ואתה לא יכול... אוקיי, סיימתי. עכשיו, אם השלב הזה חוזר על עצמו, פשוט איך עושים את זה בהילוך מהיר? כן. אז אני אשים את זה בהילוך מהיר, ואני אחזור, חברים. ביי ביי. אוקיי חברים, אני מקווה שאתם נהניתם מהסרטון הזה, זה בעצם הסרטון הראשון שלי לערוץ, ואני חושב שהוא יצא די טוב, זה משחק לא חינמי, אבל הוא נורא כיף, עד שהשלבים חוזרים על עצמם בעצם, אבל זה היה סבבה, ועוד קטע מצחיק שפספסתם שלא הראיתי כי זה היה בהילוך מהיר, אני פשוט שברתי שירותים, יצא מזה ממתק שחור ומגעיל, כן, קאגי, כן, אני יודע, ושכחתי, חתכתי את זה בטעות, אז כן, זה סתם להגיד לכם, אז זה בעצם היה הסרטון הראשון, ולהתראות לבינתיים עד לסרטון הבא. ביי ביי.